כל שישי באותה שעה נעלמת במועדון, לא עונה, חבל על הזמן שלי ושלה, גברים מסתכלים, מסחרה. כל שבוע במכון ובשפה שבמועדון מחפשת את הגבר הנכון. הלו, הלו, את יוצא? נו, כמה זמן את בפנים? וואי, גם אני טוב. לא הבנתי. מה נראה לך? את הבעיה שלך לא תמצאי בשירותים של האומן, לולי. שלא תמצאי בשירותים של האומן לולי.